תשומת לבכם לדקה. חברת ארט שמחה מאוד לראות כל אחד מכם שהגעתם לפה. יש כאלה שלא יודעים שאני בעל החברה, אבל אני בעל החברה במקרה. ואני מתנדב את פניכם ממש בסדר פנים, מקסימליות שאפשר. ובאמת אנשים באים לתערוכה שלנו מכל רחבי התבל, אפילו מאוסטרליה ואפילו מארצות הברית וגם מאילת ומטבריה ומתל אביב ומרעננה ובכל מקום. אנחנו שמחים מאוד להעניק לאחד מהאנשים שנוכחים שבעצם באו מהבוקר לתערוכה, אנחנו עושים את זה פעמיים ביום, ומאוד שמחים להעניק את הטאבלט הזה, שזה מחשב ממש נחמד מאוד, 10 אינץ', והוא כבר מכין בתוכו את המוצרים של ארט כבר בפנים, זאת אומרת שאם מישהו יצטרך לראות את הדברים שלנו, ידליק את זה ויראה את זה, מה עוד שאפשר להוסיף עוד כהנה וכהנה כל מיני דברים. ומי יהיה הפעם זה שימשוך את הפתק? כפיר הוא אקשטיין, זה לא. אנחנו ניקח את איציק מתל אביב, בבקשה. אתם יודעים שאיציק בן אדם מאוד מפורסם, הוא נמצא במדרחוב החדש של שמקין, רחוב שמקין. שמקין, נכון? איזה מספר? שמקין ארבע. חנות בתל אביב. ותיקה, כמה זמן פה? 30 שנה. בבקשה, השם שלך, אני יודע. אבל אם אתה לא תסתכל, אני אסתכל עובד ומתאבד טוב. יש לך, אתה יודע שתתאבד טוב. למען ההגינות האחרית גם אתה. אין פה מסוף פנים אל פנים. אוקיי, אתה נסתכל למעלה, תגיד, היד, תגרור, מה לקחת, והנה. רגע, שהיה תצא קודם, קודם כל שהיה תצא. או, יצא. שטרסר נתניה. יאו! אז אני גם משתמשת.